שסבתא חלתה, ואמא ביקשה שאסעד אותה מהקיבוץ לרחוב מה זה 33, לראות שיש לה מה לאכול וללבוש. יצאנו לסבתא לג'ונגל העירוני, סלסלה של פירות, תרמיל ואני. ליד הבימה פגשתי זאב נחמד, שהיה מין שילוב של זאב וציין. אחרי חודש עברנו ביחד לגור, מצאנו דירה עם מקרר ותנור. 5 שנים צעקתי זאב זאב, אך לזאב צייד קשה להתחייב. הוא לא רצה לשמוע על חופה, אפילו לא איתי. הוא אמר לי שזה בכלל לא אישי. ומיד שלח אותי לחופשי. האגדה הזאת היא לא כמו כולן, זאת אגדה המספרת על זקנה ונדל"ן. העיר הגדולה נראתה כבר קטנה, תל אביב היא בקושי שכונה. מסביבי המשיכו להתהלך זאבים שנראו לי כמו זבובים. הזבובים לא הפסיקו לזמזם לי במוח, ואני הרגשתי שנגמר לי הכוח. בערב אחד כשישבתי בצוותא נזכרתי שטרם הלכתי לסבתא. הגעתי לסבתא אחרי כל השנים, סבתא עוד חיה? התפלאו השכנים. זכרתי שנטרפה שכן אחד רטן, זה היה זאב או אולי השטן. נכנסתי פנימה במראה משקיפה, סבתא מקומטת ממש לא יפה.